לא באשמתו, שאי אפשר היה להשיג אותו, כי נפלו לנו כל המערכות הבינלאומיות, יש כזה מערכת שנקראת LiveView, לא ניכנס לטכניקה, אבל גם אתם בטח הרגשתם. ניסיתם להזמין מונית בגט טקסי, אולי לחפש בטינדר אהבה, לשחק בפורטנייט, לא ממש הצלחתם, תקלה אזורית במרכז הנתונים של אמזון בווירג'יניה הבוקר, גל עצום של שיבושים ברחבי העולם. בואו ננסה להבין למה. אופיר רביניאן, אתה מומחה גם לבינה מלאכותית ולעוד כמה דברים. דבר ראשון, זה היה פיגוע טרור או לא? מה אנחנו יודעים? נראה שלא, נראה שזה דברים שקורים. תקלה? תקלה. תקלה, עשה לנו את הזה? מה זה תקלה? באמזון. באמזון. ואז שהוא התחתן וסגר את ונציה ועשה כל מיני שטויות ועשה עניינים, נגמר הסיפור פה, נגמר, כן. אנשים עובדים קשה, בטח באמזון, אבל לפעמים קוראים תקלות וזה עניין סטטיסטי. פה זה קרה במקום קצת מרכזי, בדאטה סנטר שהוא, יש תלות בו בכל העולם, טינדר, זום, זירו בנק, פורטנייט, LiveView, כמו שציינת, כולם משתמשים, וגם אנחנו, כולם הרגישו את זה. אז היום, בשעות הבוקר, שעון ישראל, 10 בבוקר, בעצם אנחנו רואים ששירותי האינטרנט לא עובדים, פתאום אפשר לגשת לאפליקציות. מה עושים? אין באמת מה לעשות. אין מה לעשות. תשמע, זה כזה קלות בלתי נתפסת, כמה אנחנו תקועים עם הדברים האלה, כמה אנחנו לא... רגע, אני לא מבין, יש לנו תקלה גם בקונטרול, כי אני רואה, אני מדבר שעה, רואים אותו, הוא מדבר שעה, רואים את השני, או שאנחנו לא שלום, יופי, התעוררנו. כן, מה רצית להגיד? אני רציתי להגיד, לעניין המוניות, יש פתרון, אזרחים יתחילו להרים ידיים ברחובות. אתה יודע שיש פה גם נהג מונית, הוא לא רק צועק ובכיר משטרה לשעבר, כן. אז זה בהחלט אפשרי, אבל ככל שאנחנו מאמצים יותר טכנולוגיות חדשות, ככה אנחנו תלויים בהם יותר. אני רואה את זה ביום יום, נותנים מתכנתים, כלים חדשים, שעוזרים להם לעבוד פי 5 ופי 10 ממה שהם יודעים לעשות, ואז פתאום זה לא עובד. וכשזה לא עובד, הם עובדים כמו פעם. ובאמת החסינות הזאת לטכנולוגיה זה משהו שבני אדם צריכים לאמץ, ופה אנחנו חווינו את זה בצורה מאוד מאוד קשה. אבל כאן אתה יודע, אתה לא יכול לכעוס עליהם, אתה לא יכול לתבוע אותם. מי אתה בכלל ליד אמזון? מי? אתה כלום, אתה כמו איזה ג'וק. בסוף זה באמת שוק ריכוזי. AWS זה אמזון, אז'ור זה מייקרוסופט, גוגל קלאוד זה גוגל. הם מחזיקים את רוב השוק. מה שכן אפשר לעשות, זה כמו הצעדים שישראל עשתה. להקים דאטה סנטר פה בארץ, כדי לשמור את הנתונים וכן לאפשר בקאפ. גם אותם חברות מסחריות עושות את זה, אבל לפעמים יש תלות נורא חזקה, ופה זה היה, לצערי, אירוע ארוך, שדרך אגב נפטר, אבל השאיר אותם. טוב, מה אני אגיד לך? שלא יקרה יותר. מה? שנזמין אותך בגט טקסי, מה קרה? גט טקסי זה גם לא איזה... טוב, לא, עכשיו אנחנו לא באנו עכשיו לצעוק על גט טקסי. אופיר רביניאן, תודה רבה לך, כיף שבאת אלינו.